Und noch schön, ha? Ja. Kartonchen. Möbelis da liegen, Mönchen zu, Kartonchen. Möbelis da liegen. Aber wo zu rein? Sehr schön. Ein paar Heu, Kartonchen. Ich muss dann schauen. Mehr, mehr, ich schaue jetzt hier die Quote. Пухает. Пухает котончик. Как его? Нос. Он высокий, да? לא, אל תדאג. הוא עכשיו ירדוף אחריך. הוא פוחד יותר ממך. תראה איך הוא רודף לך. מה, הוא רוצה לנשוך? לא, הוא בא... זה... עושה סיבוב. הוא יתפוס לי את הרגל, לא? לא, אל תדאג. יאללה. לא, הוא רוצה לבוא, להריח את הרגל שלך. ראה, הוא ככה בא, בודק. עבר ביקורת. אותך הוא מכיר, אה? תראה איך הוא מכיר, מריח אותך. יאללה, זה משהו. מה הוא אוכל? דגים. דגים? ועופות. בעיקר עוף.